חושבים שאפשר להגיד גם נמלים? בסדר, כן, בסדר. נכון, באשדוד ובחיפה. למה בניתם את זה, זאת אומרת, ליד הנמל הנוכחי? למה לא במקום אחר? זאת אומרת, כי אם יש נניח באשדוד נמל ועוד נמל, זה הקרוז הכי קצר בעולם. אה, נמל. אנחנו בונים נמל ליד נמל, נמל ליד נמל, כמו בברצלונה, כמו בסלוניקי, כמו בכל העולם. אבל זה לא מסוכן, אתה לא...